ערב שבת שלום, חדשיים דף יומי, טרקטט סוכה, ליס 16, ירצון שני דברי תורה לנשמת כל המשל מסלחת עם ישראל ורפואת עם ישראל. מיץ כזה אלף שירה משנה סכזל, החוטא בגדיש לעשות לו סוכה אינה סוכה. צ'לווק הוא כתור ויסט... ראשי ארצי לך אומר לך? צ'לווק הוא כתור ויסט סטוק סנה. Yeah.